אני עלי עוד, והפעם אני רוצה לספר לכם על שמן מאוד מאוד מיוחד, שיחסית חדש בעולם הקוסמטיקה, והוא שמן זירי צבר. שמן זירי צבר אורגני בכבישה קרה, זה שמן שמייצרים אותו מהזרעים של פירות הצבר, שאנחנו מכירים ואנחנו נהנים לאכול אותם, הסברס. ואחד הדברים המעניינים בשמן הזה, זה שהתהליך חילוץ של השמן מהזרעים, זה תהליך שהוא תהליך מסורתי, ידני, שיכול לקחת שלושה-ארבעה ימים. השמן הזה מגיע אלינו ממרוקו, כמו ארגן, כך שהוא ממש מופק בשיטה המסורתית. ובשביל להפיק ליטר אחד של שמן טהור, צריך חצי טון של פירות. שזה משהו מטורף, וזה בעצם אחת הסיבות, זאת אומרת, גם, גם הכמות של הפירות וגם החילוץ עצמו של השמן, הם הסיבות לזה שזה אחד השמנים היקרים ביותר בעולם הקוסמטיקה. מה מיוחד בעצם בשמן הזה? התכולה שלו. כשהשמן האיכותי ובכבישה קרה, הוא מכיל כמות אדירה של ויטמין E, יותר מכל שמן אחר בעולם הקוסמטיקה. כמות אדירה של ויטמין E זה אומר שהוא נוגד חמצון מאוד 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 עוצמתי. מעבר לזה אנחנו יכולים למצוא בו כמות מאוד גדולה של חומצות שומן חיוניות והמון המון נוגדי חמצון. זה אחד השמנים שיתרמו הכי הרבה לאור יבש ויתאימו לנו לטיפולי אנטי uh, אייג'ינג. הצבע של השמן, כשהוא כמובן שמן איכותי ובכבישה קרה, הוא מעין צעבעב, הוא, לא, הוא לא לגמרי שקוף, יש לו מידה מסוימת של עכירות. יש לו גם ריח מאוד אופייני, שאי אפשר כמובן לתאר אותו דרך מצלמה. צריך להכיר את, ה את השמן בשביל להבין את, ה את הריח המאוד מאוד מיוחד שלו. ואחד הדברים שאני מאוד אוהבת בו גם, זה ה... הספיגה שלו ואיכשהו מותיר את האור. הוא יחסית קל, הוא נספג מאוד מאוד יפה אל תוך האור, הוא נספג בקלות, והוא מותיר את האור רך, משי, קטיפתי, תחושה פשוט מדהימה, מאוד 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 נעימה. ממש מרגישים שהוא תורם לאור והוא, והוא מרכך אותו והוא, והוא משאיר עליו משהו פשוט כיפי. כך שאין ספק שזה שמן שאפשר להרגיש אותו ככה שהוא עושה את העבודה הנפלאה על האור. ואפשר להשתמש בו כמובן איך שרוצים. את יכולות להשתמש בו כמו שהוא, כמו סרום, כשמן בפני עצמו, בבוקר או בערב, על אור נקי, לשים מספר טיפות, להספיג היטב. מי שאוהבת לשים קרם יכולה לשים עליו קרם, ואפשר כמובן גם לשלב אותו בכל פורמולה. ותישארו שנייה. בסוף הסרטון אני אשים לכם שקופית עם המלצה שלי לסרום אנטי-אייג'ינג שמכיל שמן זירי צבר ועוד כמה חומרים נפלאים. אני מקווה שתכינו ואני בטוחה שאתם תהנו.